יש לחץ על הסט של ישמחת אני. זו אחת הסצנות הכי חשובות בסרט, ואם זה לא מספיק, אנשים הולכים ליפול דרך התקרה. לא משהו שקורה בכל יום בקולנוע הישראלי. להיות כאן ספיישל אפקט, שעוד לא נראה כמו בארץ. 12 נשים הולכות ליפול. יש כאן עשרות גרמים של חומר נפץ, קבלים מתוחים שמחוברים מבחוץ למכוניות, מכשור שנבנה במיוחד לסצנה, וכולם יודעים שהפספוס הכי קטן יכול לעלות בפגיעה לא פשוטה. הפלא שבהפקה דאגו להביא כפילים לשחקניות. אורנה בנאי, אורנה בנאי. התחושה שלי מבפנים. תראה את השריר? זאת התחושה שלי. הקהילה שלי יחטפו אותה. דימה, אישה הפעולים שלנו, בנה כאן עם מעלית מיוחדת. בעצם המעלית באקשן היא תירד, היא תשבור את הגבס, והסטנטנטים יעופו לכל אותו. ובתקווה. יש סכנה עם הציוד הזה? גנים דורכים על זה, לא עושה רואה. חפשנו המון, ראינו אולי 70-80 בתי כנסת, וכבר שמצאנו, פתאום נבלו ולא רצו לשתף פעולה, שהבינו שאנחנו הולכים לגרום לעזרת נשים כאן לקרוס. בית כנסת נבלו. יכול להיות שלא צריך לעשות פריסה היום. יכול להיות שזה פשוט יקרה עצמוני. יפה, עובד. נראה לי שכן, תכף נראה פלייבק, אבל עבד. נראה אמיתי.